מבקש ומתכבד להזמין את ראשון המברכים, את חברנו וידידנו מר יגאל ביבי, שהוא חבר הוועדה הציבורית מיום הקמתו של מרכז דהן. הוא מלווה את הפעילות שלנו, תומך בה, מעלה את הרעיונות, מפגיש אותי עם אנשים, עם בעלי השפעה בוודאי, ומעמיד את הניסיון שלו ואת הקשרים שלו כדי לקדם את הפעילות של מרכז דהן. אז יש לי באמת עונג רב להזמין את יגאל ביבי, בבקשה. שלום לכולם. אני רוצה לברך את חברי הטוב, חבר הכנסת, גם אני לשעבר. דוקטור שמעון אוחיון, ואני אמרתי לו כבר כמה פעמים שאם יש צדק, מגיע לו ולמרכז דהן לקבל את פרס ישראל. אין אוניברסיטה בארץ שפועלת בתחום מורשת יהדות המזרח כמו האוניברסיטה הזאת והעמותה שלנו. אין בארץ שום פעילות שנעשית במסירות כזאת, ואני כחבר הנהלה של המרכז יודע עד כמה שמעון נלחם בציפורניים, הולך כמו שתדלן משר לשר, עוד 100,000 שקל, עוד 200,000 שקל, עוד כנס, עוד מחקר, ובאמת מגיע לך יישר כוח שמעון יקירי וכל הצוות הנפלא שלך. באמת, יש לך צוות נהדר, אדיבים, מדברים כל אחד בגובה העיניים, פועלים יפה, ואני מאחל לכם שתמשיכו. רבותיי, אני תמיד שאני מסתובב באוניברסיטה ורואה בניינים של אהרון דהן ואשתו שנמצאים פה, אני כטבריאני מאוד מאושר, כי אהרון דהן הוא טבריאני. ופשוט אני מרגיש שמטבריה, איך אומרים פעם, אמר רבי יוחנן, טבריה עמוקה מכולם וממנה עתידים להיגאל. אז יש גם דברים טובים שיוצאים מטבריה. ושמענו את הדברים של שמעון, דוקטור שמעון. באמת, המצב הוא כואב. הרבה כסף מתבזבז במדינה, ואני יודע את זה, הייתי 35 שנה נבחר ציבור. והדברים האלה הם הנשמה של עם ישראל. את חטאי אני אומר, הייתי עסוק כל הזמן בפוליטיקה, בעירייה, בכנסת, בדברים, והמשפחה כל הזמן לוחצת עליי. ראשוני המשפחה שלי עלו ב-1860. 20 משפחות ראשונות של חיפה. וגם בטבריה היינו כבר מהמאה ה-19. ואומרים לי, יגאל, למדת פה בבר אילן תולדות ישראל, ולמה אתה לא כותב? אני זוכר את הסבא רבא שלי, שהייתי צעיר, ואני כועס על עצמי. למה לא שאלתי אותם? למה לא דובבתי אותם? למה לא דיברתי איתם? עכשיו אני מתחיל לכתוב את ההיסטוריה של המשפחה, ומאוד התרגשתי, נכנסתי לפה, ומישהו שם, גבריאל לוי, מוכר כוכבים בשמי טיטואן. וסבתא שלי עלתה מטיטואן, לפני הסבתא שלו, ב-1860,
ועכשיו אני מחפש ומחפש חומרים, כל כך קשה למצוא, ואני עושה מאמצים גדולים למען הנכדים, הנינים, ואני קורא גם לכולכם, רבותיי, אני גם פחות או יותר בגילכם, או אפילו יותר מבוגר מכם קצת, תדובבו את, אם יש עוד זקנים במשפחה, תכתיבו את ההיסטוריה. אני שואל את הנכדים שלי, את הילדים של האחים שלי, לא יודעים שום דבר על המשפחה. סבא שלי, המרוקאי, עלה ב-1880 עם רבי יעקב אבוחצירא בשיירה. אז איך שאני מתרגש שאני עובר על החומרים, רבי יעקב, שקבור בדמנור, שעלו ב-1880, 7 חודשים, אחרי שהוא נפטר בדמנור, חלק התיישבו בעזה, חלק חזרו למרוקו, וחלק באו לטבריה. כל הדברים האלה הנפלאים, אני ממש התחלתי עכשיו לכתוב, ואני אומר, מה עשיתי כל הזמן? ואני קורא לכולכם באמת, להיות גאים במורשת שלנו, ומה שעשינו. תאמינו לי, אני היום מתפלא. איזה מסירות נפש. סבא וסבתא שלי שהתחתנו לפני 120 שנה, היה להם חנות בטבריה, ואמרו, זוג צעיר, לכו לבית שען, תקימו עוד חנות. אני שואל את סבא שלי, כמה משפחות יהודיות היו בבית שען? 7 משפחות. 7 משפחות עם 5,000 לא יהודים. שאלתי את סבתא שלי אם היה מקווה בבית שען. אמרת, לא, היינו טובלים בירדן. היסטוריה נפלאה כזאת, ואני בטוח שלכל אחד ואחד מכם יש. לכן, טוב שיש לנו את מרכז דהן, טוב שיש לנו את שמעון אוחיון והצוות שלו, בעזרת השם נעשה ונצליח.